תסתכל. ילד בפיגור. אורי, תסתכל, נצלם אותך עם האש, עם עשן. תמונה יפה כזאת. תמונה יפה כזאת. תראה את זה למלבינה אחרי זה, אולי, אורה. איזה יופי. אורי מביא לטיול השנתי. איזה יופי, אורי. וזהו. הנה הוא שפך את הנרגילה. הנה הגחלים על המיטה. הנה על הרצפה. גיא דמקי יהיה ראש ממשלה. הכל בסדר. יא בן זונה, תירגע. מה אורי? תירגע. אני אשאר אותך. תירגע. בסרפה, תראה מה עשה בחדר. נעל אבו אבו. תראה מה הוא עשה. אורי. הפלזמה הפילה אותך? לא נורא. צריך משהו לנקות רצפה. אין לנו סמרטוט בחדר. אורי, תראה מלא מים. אורי בכוונה עושה. אורי איפה סמרטוט, לא מעניין. איזה טוסיק שעשיה אורי. נקה פה הכל. מה נסגר? אני לא שיקור, תן לי כפה. אתה תופלי מהעיניים. ציון, די. תן מספר מילים לאומה. ציון. תעזוב לך, מה אתה לא מצחיק, תראו מה הוא עושה שם, באמת. שתף פעולה. שתף פעולה, ציון. איזה משהו קטן. מה אתה אומר? ציון. מה שלמה והכל בסדר? מה הוא עושה? תקבו את זה, אני לא תוכל, צריך סדין כזה. תאמר לי, דוד. שאורי שיקור חולה בקיון. לא המסקנה. אבל תאמר שעד הבוקר. אורי, האוטיסט, תנקה את הזה, המפגר. וואי, אורי, איזה שטויות אתה עושה. הוא חולה בקיון. הוא בכוונה עושה את זה הרבה פעמים. יאללה, הנה. אגיחל סבבה, תחזירו את הנרגילה שלי. זין שלי, בחוץ. תעיף את הנרגילה. בחוץ, לא. זהו, קיפלנו אותה, מספיק. אחי, אל תעצבנו אותי עכשיו, אני לא... מה שמאיים עליך? מי מאיים איומים בשידור חי. נתק את זה שנייה. אורי, או שבחוץ, או שאין בכלל. יש פה... וואו, איומים בוחרים, לא מעניין אותי. אני שקר. או בחוץ או אין בכלל. לא, הגיע עד פה. די. צודק, אני לא... מים הגיעו עד נפש. זרמתי איתך עד עכשיו. אני לא נוגע בה. לא מעניין. אין לו פה אחד, מניאק. תוריד אותו. הוא מניאק. מי מניאק? מי? איפה הוא? תגיד, ילד סמטם. Now you do what they told you. Now you do what they told you. Now you do what they told you.